אני חייבת להראות לכם משהו זריז. תקשיבו, הייתה לי בעיה ענקית עם הודעות. מישהו שולח לי נגיד, היי, בואי ניפגש בשלישי ב3. ובום. או שאני שוכחת מזה לגמרי, או שאני גוללת 10 דקות רק כדי למצוא את ההודעה אחר כך. הכאוס הזה פשוט מתיש, במיוחד כשאת עמוסה. אבל התחלתי לבדוק אפליקציה בשם טסקאי, וזה באמת מטורף. יש לה פיצ'ר שנקרא Reminder Sense. בתכלס, כשמגיעה הודעה, טסקאי סורקת אותה מקומית ממש על הטלפון ושואלת אותך, לשמור את זה? אני פשוט לוחצת על שמירה, וזהו, זה הפך לתזכורת. בלי העתק הדבק מעצבן או לעבור כל שנייה בין אפליקציות. אני אומרת לכם, טסקאי פשוט הצילה לי את הלוז. לכו תבדקו אותה בפלייסטור. זה חוסך כל כך הרבה זמן.